בסוף קום הדורות ואחרית הימים, ועדיין מצפים ומייחמים לסיום הגנות המרה והתחמת הגאומה מופמעה עם קיבוץ מדחנו ובניית בית מקדשנו בתפארתנו. אך אם במצבנו עתה בית מקדשנו היה בנוי, השנאת חינם שבינינו ודאי הייתה מחריבתו, כפי שלימדונו חכמנו זיכרונם לברכה הקדושים, דורדור שמו נבנה בית המקדש בימיו כאילו נחרב בימיו, ואם כן חורבננו נמשך ועדיין השטן מרקד בינינו מסתננו ומושיענו איננו, למרות כל תפילותינו וריבוי התורה וגמימות החסדים שבדורנו. וזאת היא שנאת חינם, היא חומי קשה, ראש מחום העבירות שבתורה, ששורשה חוסר ביטחון בהשם. קום ההשם, ויפוצו אויביך, וינוסו מסנאיך מפניך. בריש רש"י, אמו שונאי ישראל, שקום השונא את ישראל, שונא את מי שאמר והיה אומם. ואיך ישנא בר ישראל מחברו, שבשנאת חברו שונא כביכול מהקדוש ברוך הוא אם שברא אותו. הרפא עמנו בני ישראל, גוי אחד בארץ, שניפרד איש מאחיו, כי כולנו בני איש אחד אנחנו, אם אחד מכולנו, אב אחד מכולנו, תורה אחת ומשפט אחד, ולמה נבגוד איש באחיו ונשנא אותו בליבנו? ואם כן, אחי ורעי, בואו ונחיש את גאומתנו ובדות נפשנו, על ידי שנכשיר ליבנו בסילוק שנאת אחינו. נתאחד כעם אחד, במל אחד, נעשה תשובה מאהבה ונזכה לגאומה ברחמים. והיופי, העומק והמתיקות, היראה והטהרה, האהבה והשמחה, הדבקות והקדושה, להגיד בכל יום חסדך.